מה קורה? לפני כמה חודשים עשיתי סרטון על 30 דברים שלא ידעתם על מיינקראפט, וכרגע הוא הסרטון הכי נצפה בערוץ שלי. אז החלטתי לעשות עוד אחד. ייי! מצאתי עוד 30 דברים מיוחדים ומוזרים במיינקראפט, שחלקם אולי יעזרו לכם, וחלקם לא יעזרו לכם בשום צורה, אבל הם סתם מגניבים ונחמד לדעת שהם קיימים במשחק. אז יאללה, בואו נתחיל. אפשר לרפא איירון גולם אם לוחצים עליו עם מקש ימני עם איירון. רק תלחצו עליו עם מקש ימני ולא מקש שמאלי, כי אז זה מרביץ לו בטעות. אם שמים פורשון 3 על שוול, אז כל פעם שלוקחים חצץ מקבלים פלינט. בגרסאות החדשות במיינקראפט אפשר לעשות ממש טלפורט בשרתים. צריך לעשות 4 עמודים של 7 בלוקים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. מעולה. עכשיו פה באמצע צריך לשבור את זה ולשים סול סנד. עכשיו לשים פה מים בכל בלוק. עכשיו לשים פה בלוק, לשים טראפ דור, סליחה, טראפ דור על הבלוק הזה, ואז אפשר לשבור אותו. וזהו, זה מוכן. עכשיו צריך רק לזרוק אנדר פירל, אבל צריך שהוא יהיה בדיוק באמצע. כי אם זורקים אותו באלכסון, הוא פוגע בבלוקים, ואז זה לא עובד. צריך לזרוק אותו בדיוק באמצע, ואז הוא אמור לקפוץ פה. הנה, מעולה. עכשיו אני יכול להתרחק אלפי בלוקים לאיזה כיוון שאני רוצה, ואז חבר יכול לבוא ופשוט לסגור את הטראפדור, ואז אני משתגר לפה. איזה אדיר זה. אפשר ללכת על מגמה בלוק מבלי לקבל דמג' אם מחזיקים שיפט או אם שמים פרוסט ווקר על הנעליים. ביטרוט נותן צבע אדום. אם שמים סי פיקל בתנור, מקבלים צבע ירוק בהיר. אפשר להשתמש בבלייז רוד במקום פחם. הנדר סטאר עמיד בפני פיצוצים. הנה, הוא שרד את זה. אבל הוא לא עמיד בפני לבא. אי אפשר להרים מוגה אחרי ששמתם אותה על הרצפה. גם לא עם סילק טאץ'. זה פשוט שובר אותה. אפשר להפעיל קומפרטור עם מוגה. וככל שאני אוכל יותר מהוגה, ככה העוצמה נהיית יותר חלשה. זה אולי נראה כמו סתם מבנה רגיל, אבל זה בעצם מעלית למות. בואו נראה, אם אני נכנס פה, ויש פה למה, אז אני לוחץ עליה, וברגע שאני לוחץ שיפט, אני משתגר לגג. וממש פשוט לבנות את זה. צריך בסך הכל שתי קומות של בלוקים רגילים, ועל זה שני חצאי בלוקים. נשים פה רק לפידים, שיהיה פה קצת אור. ועכשיו על הרצפה גם כן נשים חצאי בלוקים. ואז פה מבפנים זה נראה חצי בלוק, בלוק ועוד חצי בלוק. זהו, עכשיו רק צריך לשים פה למה, וזהו, זה עובד. אם שמים שלט על קיר, הוא לא נוגע בו, אלא הוא מרחף. יש רווח של איזה פיקסל בין השלט לבין הקיר. לכל האייקונים של הדלתות יש ידיות. חוץ מלדלת איירון, כי אי אפשר לפתוח אותה עם היד. צריך כפתור, ידית או פרשר פלייט. אם שמים גדרות עץ בין גדרות מאבן, אז זה עושה את הגדרות עץ בגבעים שונים. אם לוחצים על שיפט כשקופצים על סליים, זה מוריד חיים. אז אתם יכולים לבנות טרמפולינה ענקית, לחסות אותה עם קרפט, ולעבוד על אנשים בהשרת שלכם שצריך ללחוץ על שיפט כדי לקפוץ גבוה. אם אתם נמצאים בספקטייטור מוד, אפשר ללחוץ עם המקש השמאלי בעכבר על מובים, ואז רואים דרך העיניים שלהם. הנה, בוא נלחץ פה על האנדרמן, ואז רואים הכל סגול כזה אפור מוזר. ואם אני לוחץ על שיפט, זה יוצא מהמצב הזה.
עכשיו בוא נחפש קריפר, הנה. קריפר זה מגניב. רואים הכל ירוק כזה כמו ריאת לילה. זה חזק. והכביש זה גם מגניב. זה מפצל את המסך לשניים. איזה חזק. אם נופלים על בלוק חציר, מקבלים פחות דמג'. הנה בוא ננסה רגע, ניפול פה על בלוק רגיל. ירדו לי 8 לבבות. עכשיו נעלה למעלה. וניפול על החציר. ירד לי 1.5 לב. זה הבדל מטורף. ואם נופלים על הפירות יער האלה, אז בכלל לא מקבלים דמג'. זה מטורף לגמרי. הדרך הכי יעילה לקבל את הזהב שבנדר היא לחצוב אותו עם סילק טאץ' ואז לחמם אותו בתנור. ככה תמיד מקבלים גולדינגוט. אם בונים גדר שהיא גם מעץ וגם מנדר בריק, אז אתם כן יכולים לעבור דרכה, אבל החיות לא. כי אם לוחצים על F3 פלוס B, אז רואים שהם יותר גדולים מהרווח פה. אבל תרנגולת כן יכולה לעבור, היא קטנה. אם פתחתם עולם חדש וביטלתם פה את הצ'יטים, ואחרי כמה זמן התחרטתם ואתם כן רוצים להחזיר את הצ'יטים, אז יש אפשרות לעשות את זה. צריך ללחוץ על Escape ואז Open to LAN, אחרי זה Allow Cheats On ואז Start LAN World, ועכשיו אפשר לעשות צ'יטים. אם זורקים שיקוי למעלה, הוא עובד ליותר זמן מאשר אם זורקים אותו על הרגליים. נגיד בוא נראה, אם אני זורק אותו למעלה, הוא עובד לשלוש דקות. עכשיו נשתה רגע חלב, נזרוק אותו לרגליים, הוא עובד ל-2.37. אז עדיף לזרוק תמיד למעלה. אפשר להוסיף טקסט על מפות, זה ממש מגניב. כדי לעשות את זה צריך לשים באנר באנוויל ולשנות לו את השם למה שאתם רוצים. עכשיו בואו נשים את הבאנר פה. ועם המפה נלחץ על הבאנר. והנה עכשיו זה יתעדכן במפה. זהו, עכשיו אפילו לא רואים את הבאנר, הוא מוחבא פה. ויש פה שם על המפה. אפשר לעבור דרך קיר זכוכית אם זורקים אנדר פירל בחיבור פה בין הקיר לרצפה, וצריך להחזיק W תוך כדי. איזה מטורף זה. אפשר לשים חוטים על גדרות מאבן. אם פותחים תיבה בנדר ליד פיגלינים הם מתעצבנים, אז צריך פשוט לחצוב שני בלוקים למטה ועוד שני בלוקים מתחת לתיבה, ואז להתחבא פה. ועכשיו אפשר לפתוח את התיבה, לקחת הכל, וזהו, הפיגלינים לא עצבניים בכלל. הוא בכלל לא יודע שלקחתי את התיבה. ויש עוד דרך לקחת את הדברים מהתיבה. אפשר פשוט לחצוב פה מתחת לתיבה ולשים פה אופר, ואז כל הדברים נופלים לפה. ברגע שמסיימים אפשר לשבור את האופר, וזהו, הפיגלין לא מתעצבן. פיגלינים מפחדים מהאורות הכחולים, אז אם אתם רוצים שהם ירוצו בפאניקה או שסתם יברחו ממכם, אז אתם יכולים לשים לפיד עם אור כחול, ואז הם רצים פה בטירוף. זה משהו שגיליתי במקרה. אם פיגלינים מגיעים לאוברוורלד, אז הם רועדים, ואחרי כמה זמן הם הופכים לזומבי פייט פיגלין. הנה. אם הורגים שועל, יש סיכוי של 1% לקבל אמרלד. זה הדבר הכי מטורף שגיליתי שקיים במשחק. שועל יכול להחזיק דברים עם הפה שלו, אבל אם הוא מחזיק טוטם או פנדיינג, אז ברגע שהורגים אותו הוא לא מפיל את הטוטם, אלא הוא מפעיל אותו.
הנה. איזה מטורף זה. אני רוצה שתרשמו בתגובות מי ידע את זה ומי לא ידע את זה. אין סיכוי שיותר מ10 אנשים ידעו את זה. פשוט אין סיכוי. זה כל כך מטורף. טוב, זה הכל להפעם. אני מקווה שנהנתם ולמדתם דברים חדשים. ונמשיך בפעם הבאה. יאללה ביי.